שלום כולם, שבת שלום ותודה שאתם מקשיבים כאן, בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-13 באוגוסט. חדי האוזן מביניכם, ודאי ישמעו אה, יללות אה, ברקע, יש לי אה, חתול חדש, חתלתול חדש בבית, שמחפש אה, בית חם עם מישהי או מישהו מכם רוצים חתלתול שחור לבן מקסים וחכם, או אולי זו חתלתולה, אנחנו טרם יודעים. Um, פשוט לפנות אליי בהודעה פרטית או פשוט להתקשר ויש פה uh, מישהי או מישהו מקסימים שמחכים לכם לבית אוהב וחם. טוב, אז היום, יום שבת, ירח בקשת מרובה למרקורי, לא יום לעשות בו החלטות ארות גורל או ארוכות טווח, uh, משולש לשמש, פשוט ליהנות. פשוט לקחת את היום הזה ולסחוט את המיץ שלו, לשים את הפנים בשמש, לשים את הרגליים במים, לצאת החוצה ולהרגיש את הדשא בין האצבעות. משולש לשמש אומר שזה זמן שאנחנו, שכדאי שאנחנו נהנה בו, זמן שאנחנו יכולים לסחוט את המיץ מהחיים. <coughs> אבל אז, טיפה יותר מאוחר בערב, כבר נהיה לנו סוג של Saturday Night Blues עם T-Square בין יופיטר, חירון והירח. אנחנו רוצים הרבה, אבל uh, חיים בתוך מגבלות אנושיות, בתוך מגבלות מציאותיות. ואנחנו יכולים להרגיש קצת uh, מבואסים, קצת מדוכדכים. צריך לזכור את זה ולשים את הרגשות האלה בפרופורציה, ולהבין שזה פשוט יעבור בתוך כמה שעות. אבל זה יכול להיות גם ערב מעניין. יש משולש לאורנוס בשמיים, זה זמן שאנחנו יכולים לחוות בו חוויות חדשות, שונות, Out of the mainstream, מה שנקרא. Uh, uh, קצת חוויות שהן ייחודיות לנו, שהן לא דברים שאנחנו עושים בדרך כלל בימי שבת בערב. אז תנו לעצמכם לחשוב מחוץ לקופסה וככה להיפתח לכיוונים חדשים היום בערב. הירח יהיה שחור משמונה וחצי, לא ערב טוב לפגישות ראשונות. ונוס עדיין מעובדת לשבתאי, כל מערכות היחסים שלנו נמדדות כרגע ועוברות סוג של מבחן, ואנחנו צריכים לשים לב. מה, להפריד את המוץ מהתבן. על מה אנחנו יכולים להתפשר, ויותר מכך, חשוב שנלמד להתפשר, ועל מה אסור לנו בשום פנים ואופן להתפשר. <coughs> כל הדברים האלה עומדים על השולחן. במולות לנפטון, אנחנו יכולים להיות נאיבים מדי במערכות היחסים שלנו כרגע, ואנחנו צריכים לראות את הדברים כפי שהם. ולא כפי שאנחנו פוחדים שהם, או לא כפי שאנחנו היינו רוצים שהם יהיו. אז זהו, ליום שבת הזה שיפתח לנו שבוע מצוין ומלא אנרגיות, אנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.